שלום, למכירה בצור משה, מושב יוקרתי בלב השרון, נחלות יפות ובתים בהרחבת המושב על חצי דונם. מחירי הנחלות פה נעים סביב ה-8 מיליון שקל, הבתים בהרחבת המושב נעים סביב ה-4 מיליון שקל שהם על חצי דונם, חלקם עם מרתף, חלקם בלי מרתף, חלקם יש בריכה לחלקם אין. כאן אנחנו רואים את הכניסה להרחבה, הרחבה מאוד מיוחדת, מאוד איכותית. בצור משה יש בתי ספר יסודיים, גני ילדים, ועד מאוד מאוד פעיל, הרבה מאוד חוגים, מומלץ בחום, כל מי שמעוניין לקנות, למכור באזור. לנו ניסיון ומוניטין של 21 שנה בתחום. אנו משווקים את הנכסים לעשירון העליון בארץ וכן לקהילות היהודיות בעולם ב-50 מדינות שונות. שמי מוטי, אתר האינטרנט שלנו www.newhomeforyou.co.il והטלפון שלי 050-547-46-326. תודה ויום טוב מוטי.